מצא אתרוגים בזבל, ארגז אתרוגים טובים בזבל, עכשיו לקח אותם, עכשיו יש להם קדושת שביעי, אסור לזרוק אותם, נכון? רק בסכין ולזרוק. אם כבר מותר לעשות מהם? כן. כאילו אפילו שזה לא מפחית מהם, זה מעלה בדרגה? כן. לעשות ריבה מאתרוגים מותר. משתחווה סעיף סעיף ח' משתחווה לבהמה צמרה פסול לציצית משתחווה לבהמה צמרה פסול לציצית המשתחווה לפשטן נטוע קשר לציצית שהרי אין השתנה בעיבוד שלו? כן, השתנה לגמרי כבש, אם אתה קונה כבש לא, לא השתנה צמר זה צמר פשטן זה היה היה מחובר לאדמה, מחובר לאדמה זה השתנה הצמר לעומת זאת היה עקור כבר מעיקרה ולכן אז לא כדאי לקנות לכתחילה ממי שעובד לבהמות בעודו למשל, מי שקונה איזה כבש בעודו אני לא יודע, העודים עובדים לכבשים גם נדע שהפרות כל חיה מעניין גם הכבשים לא, בכל מקום, אם אדם קנה כבש שהשתחוו אליו הצמר שלו אסור בענק עבודה זרה אסורה בענה לעומת זאת הפשטן שזה צמח ומחובר לאדמה לא מקבל תומה ולכן השתנה, ברגע ששינו אותו ועשו ממנו חוטים, אפשר להשתמש בזה ל... השתחוו לו, כן, השתחוו. לא קדוש, הפוך. נאסר בדין עבודה זרה. נאסר בדין עבודה זרה. זה מה שהיה סיפור עם הפאות הנכרויות, עם השיער. שהשיער הזה, בקט הזו שהייתה גוזרת השיער, בעודו, זה היה קורבן שלהם לעבודה זרה. השיער היה קורבן לעבודה זרה. ולכן זה אסור בהנאה. זה לא כל כך שכיח היום הנושא הזה של בהמה שיש משתחווים אליה. היום הערבים, אם קונים בהמות מערבים, אז אין בזה בעיה. היום שמעתי על סיפור מעניין שלא כדאי שהציבור ידע, יש כל מיני חיידקים שנמצאים בבהמות שהם לא טובים לאדם, מזיקים את האדם, ולפעמים אנשים מתפתים לקנות מהבדואים ומהערבים כבשים. צריך לקחת בחשבון שכבשים שקונים מערבים הם לא תחת פיקוח וטרינרי. אין בעיה אחרי השיטה, אבל אחרי השיטה זה בעיה. זאת אומרת, לבן אדם שוכר נגיד נגלות בטרפות, אבל אם אתה קונה אותה, לא משנה, לא. הוא אוכל בלדי, הוא אוכל את הדברים הסטיביים. ויש מחלה ל... לא, מחלה לכבש, מה הקשר? הבהמות, היום סיפר לי שוחט שהוא נדבק מכבש בחיידק. צריך לקחת חודשיים אנטיביוטיקה עכשיו. למה? מה קרה? הוא שחט אצל הבדואים, הלך לבדואים שם, כבשים בזול, הוא שחט שם, וכתוצאה מהחוסר פיקוח של וטרינרי על הבהמות, אז הוא נדבק. אני לא רוצה לדמיין מה קרה למי שאכל את הבשר שלה, של אותה בהמה. אז צריך להיזהר, להשתדל. אם אדם רוצה לשחוט כבש ודברים כאלה, לא לעשות את זה בצורה חפרית, לחסוך בהם 200 שקל, לקנות את זה מבדואי, עדיף לקנות במקום מסודר, שעומד תחת פיקוח וטרינרי, מה גם שיכולה להיות בזה גם בעיה של בכור. אמנם בערבי אין את הבעיה הזו, אבל יכולה להיות הבעיה אם קונה מיהודי כבש, יהודי שלא שומר תורה ומצוות, ידוע שיש קדושה על הבכור, יש לו קדושה, ולכן צריך לקחת בחשבון שצריך שיהיה תחת פיקוח הדבר. הוא לא יודע? אפשר להקל בזה. אומר מרן. שתזכה לשבת וללמוד תורה כל יום. לפני שנגיע לתלמיד חכם, שב תלמד כל יום. אחרי זה נגיע לתלמיד חכם בעזרת השם. שבוע שלם לא ראיתי את אור פניך, זיו פניך.
המהירים, הגעגועים, הגעגועים. כואב הלב שאני, שהקדוש ברוך הוא שואל אותי ואני לא יודע מה לענות לו, איפה הרב לירן? אומר מרן, יעשה נקב. טוב, עכשיו בואו רבותיי נתחיל ללמוד איפה לעשות הנקב בסוסרית, בתלית. יעשה נקב באורך התלית, לא למעלה מגימל אצבעות, היינו גודלים, מפני שאינו נקרא כנף, ולא למטה מכשיעור שיש מקשר גודל עד הציפורן. משום שנאמר על הכנף. ואם היה למטה ממלוא קשר גודל, היה תחת הכנף. אגב, מודדים זה ביושר ולא באלכסון מן הקרן. היום, ברוך השם, כמעט ואין בעיות, כי קונים את הטלית מוכנה כבר, מוכנה, חור כבר, הנקב כבר קיים, מה שנשאר לנו זה רק להטיל את הציצית בטלית. אבל צריך לדעת, מי שבכל זאת רוצה לקחת בגד ולעשות לו ציצית, או לדוגמה, יש אדם שרוצה לחייב את הבגד שלו בציצית. הוא רוצה, יש לו חולצה יפה, הוא אוהב ללבוש אותה, והוא רוצה לקיים במצוות ציצית, להטיל בציצית. טלית גדול, לחתוך לשניים, יפה. דברים כאלה, יכול לעשות את הנקב, אבל לא יותר גבוה מג' אצבעות, מ-6 סנטימטר. למה? התורה אמרה על כנף פתיל. החור צריך להיות על הכנף. אם תעשה את זה רחוק מהכנף למעלה, יותר מ-6 סנטימטר, זה כבר נקרא על הבגד, לא על הכנף של הבגד. אנחנו צריכים שהציצית תהיה על הכנף של הבגד, לכן לא יעשה את זה, אומר מרן, רחוק. וגם, לא קרוב לסוף הבגד, משיעור שיש בין גודל עד הציפורן. מקשר גודל עד הציפורן. מה זה קשר גודל? קשר, זה הגודל, כן? זה הקשר של הגודל, הקשר של האצבע. מקשר גודל עד הציפורן. לא יותר קרוב. זאת אומרת, עד הציפורן, כן? משמע, עד תחילת הציפורן. עד תחילת הציפורן זה בערך, אני יודע, 2 סנטימטר. 2 סנטימטר בערך. זה הגודל שצריך להיות מינימום. זאת אומרת, אם זה כבר, זה למטה מזה, אם זה קרוב לשפה פחות מ-2.5 סנטימטר האלה, זה נקרא תלית פסולה. זאת אומרת, לא תלית פסולה, הציציות האלה פסולות על התלית. צריך לעשות נקב חדש ולשים את זה שם. כי התלית עצמה חייבת בציצית, כי יש לה 4 כנפות. רק הנקב שעשית, עשית אותו במקום לא טוב. לכן צריך להגביה את הנקב לכיוון מעלה, ורק שם לשים את הציצית. לא, זה ההלכה שהתורה אמרה לך לשים על הכנף. אם אתה שם רחוק מ-6 סנטימטר, זה לא על הכנף, זה על הבגד. ואם אתה שם קרוב, זה לא הכנף, זה תחת הכנף, זה על הסוף. כנף זה משהו בין הסוף, בין השפה של הבגד, לבין גוף הבגד. איפה המיקום הזה? בין 6 סנטימטר ל-2.5 סנטימטר, 2.5 סנטימטר. זה נקרא לי מתחת ל-2.5 סנטימטר, הוא פסול? או, עכשיו... הנה, עכשיו למעלה אני אדבר על זה. אבל זה, מה שכן שכיח, זה שלפעמים אתה תולה את הציציות בצורה טובה, זה נקרא לך, והקרע מושך אותו עד למטה. זאת אומרת... איך? נכון, החור נפתח, או מעלה אני אדבר על מקרה אחר. שהשפה של הבגד נפרמה. השפה מלמטה נפרמה, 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 וזה הגיע להיות פחות מהשיעור שצריך להיות. היום, ברוך השם, בתליטות שלנו, עושים את זה עם שפה יפה, מה שאומר הרמה בהמשך, עושים לזה תפירה בסיום, תפירה יפה, תפירה כפולה, כדי שלא ייפרם כל החלק התחתון. אבל אצלהם, שהתליטות היו קצת יותר... העיבוד של הצמר היה פחות טוב, לא היה כל כך משובח, אז היה יכול לקרות גם זה. זה הלכה פשוטה, יש כאלה שנוהגים לעשות 2 חורים, לא חור אחד ועלה, אלא 2 חורים. ככה נוהגים החסידים. לעשות 2 חורים בציצית, ולהכניס את הציציות דרך 2 החורים האלה. לא כמו שאנחנו עושים, מכניסים בחור וקושרים, אלא דרך, מכניסים 2 החורים, מוציאים, ודרך שם וקושרים. אנחנו לא נוהגים ככה, אנחנו נוהגים כמו פשט מרן, נקב אחד, ולא כדאי לשנות. זאת אומרת, חסידים, לא כל האשכנזים, רק החסידים שבהם, כן. שהם נוהגים הרבה על פי הארי, אנחנו לא נוהגים ככה. לא מעכב, לא מעכב, אבל לכתחילה, אם יש ציצית כזו, יכול ללבוש אותה. יש לך ציצית קטן, אבל עדיף שתחליף לציצית רגילה. למה? כי אנחנו לא תיטוש תורתי ממך.
מנהג אבותינו בידינו. כשאתה בא ועושה דברים אחרים מאשר אבותינו נהגו לעשות, זאת אומרת שאתה כביכול מזלזל בהם. כך הוא כותב חכם בן ציון. זה מנהג אשכנזים? חסידים רק, לא כל אשכנזים, רק החסידים. אומרים בשם הארי, זה לא ממש הארי. אומרים בשם הארי, יש כאלה שנהגו בזה, אנחנו לא נהגנו בזה. אבל אני מדבר על הארי, הארי מאיפה הביא את זה? אני לא יודע. מעצמו? אני לא יודע. מכל מקום... כל הזמן שדיברו על ציצית, זכור אחד, נקב אחד וזה? נכון, זה היה פשוט פשוט, נקב אחד. עכשיו, לכתחילה אמרנו כמה פעמים כבר לא כדאי לשנות מנהג אבותינו. כמו שכותב חכם בן ציון, שספרדי שמוציא ציציות בחוץ, זה מזלזל ברבותיו. ככה הוא טוען. למה מזלזל ברבותיו? אה? אמרנו, אתה אשכנזי או מרוקאי? זה כן משנה, בסדר. החפץ חיים כתב בטח, החפץ חיים גער במי שלא מוציא, נכון? כי כתוב הציצית, במרן שולחן ערוך כתוב שהציציות צריכות להיות מגולות. אבל לדעת הארי הקדוש, וכך נהגו כל חכמי ספרד, בימים ימימה, לא תמצא ספרדי אחד שהיה נוהג לו ציציות בחוץ. אם זה במרוקו, אם זה בעיראק, אם זה בטורקיה, בפרס, באפגניסטן, בוכרה. פשט המנהג נהגו כמו אשכנזים, חלק מהם. אבל הספרדים לא נהגו בזה. עכשיו, אם אתה מרגיש שאתה רוצה להתחזק, בסדר. אבל אני רק מראה לך את גודל העניין כשאדם רוצה כביכול לעשות משהו נגד רבותיו. להחמיר נגד רבותיו. אני רוצה להוציא ציציות בחוץ. הוא אומר, זה נקרא שאתה מזלזל בהם. למה? אני יותר טוב מכם. אתם לא הייתם מספיק חכמים ולא הוצאתם ציציות. אני יותר טוב מכם, אני כן מוציא ציציות. לא, חס ושלום, לא הבנתם. הרב עובדיה דעתו בסופו של דבר, שמי שמתחזק מזה כן יוציא, חס ושלום. אני לא בא... אני רק אומר, אני לומד מזה, באופן כללי, ללמוד כמה חשוב לא לשנות ממין הגבות. מי שרוצה להתחזק ומרגיש שהציציות מחזקות אותו, דיברנו בזה כבר, יוציא ציציות, בסדר. אני לא עכשיו בא להגיד שככה נראה להלכה. אני רק אומר שלא כדאי אדם שרוצה להחמיר חומרות נגד רבותיו. פאות של בשיער? גם בזה, מי שרוצה, יגדל פאות. לא, עוד פעם, פאות זה לא עניין אשכנזים וספרדים. זה סימנים. סימונים. סימנים לזה שאתה יהודי, יש בזה הידור מצווה, אומרים. אבל... המנהג אצל האשכנזים נהגו לגדל פאות, אצל הספרדים לא נהגו. הסתכל בתמונות של כל חכמי ספרד, ספרד, לא תימנים, ספרד, לא נהגו. איפה ראית? בסדר, אני מדבר על חכמי בארצות בארצות שלהם. אתה מבין? לא פה בארץ, בארצותיהם. לא גידלו פאות. אין הכי נעמי, אין בזה דבר אדרבה, זה דבר טוב לגדל פאות. יש משהו על פי הסוד? אני לא יודע, אני לא בקיא בקבלה, אבל יש בזה בשום מידור מצווה ודאי. אומר מרן, אם היה רחוק... תזכיר לו מדי פעם על החום שיש למעלה שם. אם היה רחוק מהכנף ללא קשר גודל, וניתקו מחוטי הערב עד שלא נשאר בו כשיעור אשר, כיוון שהיה בו כשיעור בשעה שהטיל בו ציצית. בדיוק. אם היה הציצית הייתה מונחת כלחתה. זאת אומרת, כמו שאמרנו, 4 סנטימטר, 5, 6 סנטימטר, לא יותר. ולאט לאט נפרם, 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 עד שהגיע למצב שהיה פחות מזה. פחות מהשיעור הנדרש, אומר מרן, כיוון שהניחו כהלכתה, כיוון שהניח את הציצית כהלכתה, שוב, אין בזה משום פסול, כי הציצית הזו כבר הוטל בה, הציצית הוטלה בטלית הזו כהלכתה. כן, אבל בגלל שההנחה שלה, העיקר... לא, עיקר, אתה שואל שאלה טובה. עיקר המצווה היא בהנחה. עיקר המצווה של הציצית זה בהנחה שמניחים את הציצית על הטלית. הציצית הונחה, הציצית הונחה כהלכתה במקומה. אתה מבין? הבגד הוא בגד. זה הונח כהלכתה ולכן זה בסדר. למה אם אני מקרא איזה עיגול אחד בעיגול, זה פה לא בסדר? גם הונח כהלכתה. אבל עכשיו אין ציציות. אז
לא, יש הבדל. צריך להניח את הציציות במקום מסוים בבגד. הנחתי את זה במקום מסוים. לא הנחתי, פסול. זה הולך בתא הנחה. אבל ציציות שיהיו שם צריכות להיות ציציות כל הזמן כשרות. שיהיה מונח שם ציציות, צריך כל הזמן שיהיה ציציות כשרות. אם לא, אז אין לך פה ציציות שיפטרו את הטלית. אומר הרמה, ונוהגים לעשות אמרה סביב הנקב, שלא ינתק שם ויהיה פחות מקשיר. בכן עושים אמרה משפת הבגד למטה, מהטעמה. מה זה אמרה? אמרה זה התפירה שמונעת את ההתפרמות של הבגד. את הבלי של הבגד. זאת אומרת, עושים כמו תפירה כפולה בסוף הבגד. גם במכנסיים, במכפלת, עושים את זה הרבה פעמים. בסוף הזה, בסוף הבגד, כדי שלא ייפרם. יש אומרים, אומר מרן, שבתוך רוחב הבגד אין לו שיעור. ויש אומרים שדין רוחב הבגד כדין האורך ונראים דבריו. עד עכשיו מה שדיברנו זה לגובה של הטלית עד איפה. למשל אם הטלית עליך, לגובה עד איזה גודל? אמרנו עד 6 סנטימטר, עד 3 אצבעות. לרוחב עד איפה אתה יכול להכניס? אתה מבין? לרוחב. נגיד מהכנף למטה, אז ברור שאתה לא יכול להכניס את זה למעלה כי זה כבר למעלה בבגד. אבל מהרוחב של הבגד עד לאיפה? אחור, אחור. כרגע אנחנו מדברים על אחור, על הנקב שעושים את זה. עד איפה יכול לעשות את זה? הציון, אומר מרן, מחלוקת בראשונים, יש אומרים יעשה איפה שאתה רוצה, אפילו כל עוד זה רץ על, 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 על הקצה מלמטה זה בסדר. אבל, אומר מרן, לא נראה ככה, אלא נראה כמו מאן דאמר שאומר, גם בזה עד 6 סנטימטר. גם בזה צריך לעשות 6 סנטימטר וככה מנהג. היום דיברנו בזה כבר אין בעיה, רוב ככל התליטות שאנחנו קונים כבר קנויו, הם עשויות בצורה טובה ומהודרת, בדרך כלל אין בזה בעיה. איפה אנחנו יודעים שהציציות הן נעשו לשמוע? אז זה אמרנו, אתה צריך לקנות ציציות עם הכשר. אין הכי נמי. ההכשר בא להגיד לי שהיה משגיח בשעת תביעת הצמר ובשעת שזירת הצמר, שדאג שיגיד התובה או השוזר לשם מצוות ציצית. לא יודע, אל תגיד סתם אותי שלי. שמות אנחנו לא יודעים. אתה צריך לקחת תלית לבד וציציות לבד, והציציות יבואו עם תעודת הכשר עליהם, ואתה תקשור את זה לבדך או תקשור את זה בעזרת מישהו שיודע לקשור. זה הדרך הנכונה ביותר. אני ראיתי אנשים שלוקחים את הציצית ועושים לה תפירת חיזוק. היום כבר יצא ברוך השם ציציות מחוזקות. גם המחוזקות האלה, זה לא מי יודע מה, הם מחזקים אותם בתפירה שלהם מפה. הוי הזה פה הוא בדרך כלל הבעייתי. למה? ילדים נתפסים עליך, עולים עליך, זה נקרא. או אתה מושך את זה יותר מדי, בחורף, בקיץ, זה זז, אדם שעושה התעמלות עם הציצית, זה גורם הרבה פעמים לקרעים, אז הם מחזקים את זה. כדאי מאוד, אם יש לו אדם ציצית והוא לא קנה ציצית מחוזקת, שיעשה את החיזוק הזה כדי לשמור על הציצית לאורך ימים ושנים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. הוא שואל שאלה, זה נאמר הלך הזרזיר אצל העורב, מצא מין את מינו ונעור. בוא נשאל אותך, מי שצחק על השאלה שלו, מתי צריך חותם בתוך חותם, רבי אברהם הצדיק? בשר טרי. מה עוד צריך חותם בתוך חותם? מה הכלל? מה הכלל? איפה אני צריך חותם בתוך חותם? איפה אני לא צריך חותם בתוך חותם? רבנו תם כותב, למשל, חסה של חסלה צריך שיהיה סגור בפלסטיק או מספיק שקית עם מדבקה שם של חסלה? אה? איזה עקר? איזה עקר? איך? איזה עקר מוצא? לא, אם עכשיו נגיד, אני אתן לך דוגמה, אתה בא לחנות, אתה רואה שקית של חסה של חסלה, פתוחה אבל. מותר לקחת או אסור לקחת? הרגילות, מילות אדמה. איך?
אל תדאג, אפשר לשטוף את זה עם מים, הרב. שמעת על המושג הזה לשטוף עם מים? בלי גוי, עם גוי. מה אתה אומר? יש בזה, צריך חותם בתוך חותם? לא חותם בתוך חותם, לא צריך להגזים, אבל צריך שיהיה סגור או לא? מתי? מה, התשובה היא כן, ודאי, חייב. רבנו תם כותב, כל דבר שיש בו חשש להחלפה באיסור דאורייתא, צריך שיהיה סגור. כל שאיסור הוא מדרבנן, לא צריך. אז בתולעים זה איסור דאורייתא או דרבנן? תולעים זה איסור דאורייתא? בטח, בחסה, ההבדל בין חסה קטריה לחסה, בין חסה גוש גידול מיוחד לחסה לא גידול מיוחד, זה הבדל בין גיהנום לגן עדן. מלא מלא תולעים זה איסורי דאורייתא בכמויות, ומצד שני מקווים שאין תולעים, ואין בזה איסורי דאורייתא. ודאי שיש בזה איסור דאורייתא, אז חייב שיהיה סגור. לגבי חתיכת בשר של דג למשל, בשר של דג, צריך שיהיה סגור חותם בתוך חותם או לא? סגור, לא חותם בתוך חותם, שיהיה סגור או לא? לא, בלי קסקסים, חתיכת פילה. אני מביא לך פילה, אני אומר לך כך, בבקשה. כך חתיכה של בשר טונה. כך טונה, רוצה טונה? הנה יש לי פה חתיכה חייפה של טונה. אני לא מצאתי את זה פה אצלי בשוק. כך. טונה, מה הבעיה בטונה? אה? מותר או לא? אם אין, טונה, בשר טונה אין אור, זה דג ענק, טונה. בשר טונה, ראית פעם בשר טונה עם אור נשמה שלי? איפה ראית? אולי עם חתיכה של אור? טוב, בסדר, אני בכל מקרה צריך שיהיה או לא צריך שיהיה? ודאי שיהיה, למה? יש טונה כשר, יש טונה לא כשר. מה, יש טונה לא כשר? בטח, מה, זה דג טונה, זה לא כל הדגים שלא כשרים, יש דגים לא כשרים בטונה. קוראים לו טונה, אותו משפחה, אבל הוא לא כשר, אין לו קסקסים. אתה מבין? אז צריך בזה חותם בתוך חותם, או איזושהי הבטחה שלא החליפו לך את הבשר. אז הוא שואל שאלה טובה, אם ככה, בציצית זה דאורייתא. ציצית זה דאורייתא. ממילת... מה דאורייתא בציצית? במצווה דאורייתא. כן, אבל מה איזה... אתה מבטל מצוות עשה מהתורה. אם הציצית לא כשרה, אתה מבטל מצוות עשה מהתורה. אז רק חומרה, מה היא לא כשרה? מה חומרה? וחומרה, אם בשמה לא תבוא אותה, או שמה לא... לא, אולי... מה זה חומרה? עוד פעם. אני אומר לך שהציצית הזאת תבויה. תבויה לשמה. הוא אומר, אולי החליפו אותה בציצית אחרת שלא תבויה לשמה. עכשיו, אם זה, על המקרה שזה לא תבוי לשמה, זה דאורייתא או דרבנן? אם... אני לא אומר פה על איסור דאורייתא, אני לא אומר. למה לא? למה לא? אם אתה שם ציציות על הטלית שלך, והן פסולות, איזה איסור אתה עובר? אם הן לא תבויות לשמה, הן פסולות. איך? למה ירדו לדרבנן? מדאורייתא צריך לשמה. מה זה דרבנן? מה זה סעיף א' בסוף? ברור שהם פסולים, השאלה אם דאורייתא או דרבנן. לכאורה הוא צודק. אם אתה שם ציציות לא כשרות, אז אתה לובש טלית ומדאורייתא אתה חייב בציציות, ואין לך ציציות, כי הם לא תבויות לשמה. זה לא דרבנן. ניפוץ, כן, ניפוץ תביעה לשמה פה השאלה. תביעה ושזירה. הדיון פה לא על ניפוץ. ניפוץ אתה צודק. הדיון הוא על שזירה ותביעה. לא יודע, מה נגיד לך? אתה צודק, אבל זה סגור, לא ב... מי אמר שזה סגור עם העדק? מי אמר את זה? אתה אמרת סגור עם העדק? מאיפה אתה קונה עם העדק? זה סגור, לא ח... כן, סגור ככה. מה פתאום, הרב, לא ראיתי את זה של רז, אבל עוד מה לא סגור ככה. סגור ככה. אולי החנות, קונה בקרטון סגור. זה, אני לא יודע, הנה חינמי, יכול להיות בזה. אני קונה את הציציות שלי, את הציציות, סגורות עם כזה... עם פלסטיק דבוק כזה, אני יודע איך לקרוא לזה. לפתוח ולסגור, מותק. גאון... מה הבעיה? שמישהו פתח וסגר ולא הרגשת. זה הבעיה. לא, מותק, זה לא כזה פלסטיק נדבק, כמו, איך קוראים לזה, מגעץ חם. איך קוראים לזה? מהדק חם. מהדק חם, סוגרים את זה, נסגר, כמו ביסלי כזה, אתה יודע. אז זה נסגר, אם פתחו את זה וסגרו את זה, יש לך סימן. כל החותם בתוך חותם, מה הסימן שלו? שאם מישהו פתח וסגר, אתה תדע. כן. איך? גופיה ציצית זה כותנה. מכותנה.
זה מדרבנן. זה לא מצווה מהתורה, מצווה מדרבנן. ואתה חייל בצבא הגנה לישראל, אתה צריך שמירה מרובה. שמירה מרובה, דהיינו ציצית מצמר. זה יהיה השכפץ שלך. לשמור עליך יותר, בעזרת השם. כן, השם ישמור אותם. לפחות הוא שם ואתה לא שם. יכול להיות שכן, יכול להיות שכן. בהחלט, אני לא יודע את הגדלים שלהם. תלוי בגודל של האדם. מה, אם זה גפה גם צריך להם את זה 62? מה חשבת? לא, לא. בסדר, שאלה, הוא שאל אם לברך או לא לברך, זו הייתה השאלה. גם אם 62 מברכים מעניין. מה, אם גפה צריך לברך עליהם? זה לא בנן כזה, לא יודע. אין צורך, זה גופי השואל כאלה. או, אתה רואה, אתה משתפר. אתה לא מחליט, אתה שואל, כל הכבוד. למה לא? בגלל שזה כותנה, לא מברכים על זה, מברכים, זה מדרבנן, חייב מדרבנן. על כותנה מברכים או לא מברכים? מברכים, למה לא? ודאי מברכים. טוב, אומר מרן, אם הגדיל שקוראים אוריליזיה, הוא רחב, לא יטיל בו ציצית. אומר המשנה ברורה, מה זה אוריליזיה? היינו מה שמניחים קצת חוטי שתי בלא ערב, בסוף, אורגים. ויש שכתבו שזה מה שאנחנו קוראים אותו בלשוננו קרייקס, ואין חילוק בין אם הגדיל הוא באורך הבגד או באורך בו, מה זה אמרה. יש ציציות, אם אתם מכירים, שבסוף שלהם, כן, בסוף שלהם יש בסיומת שלהם, הנה הדבר הזה, אתם רואים? אלו, אלו, לא בכל מקום, לא בכל מקום. פעם לא היו כאלה, פעם לא היו כאלה. זה משהו, מה זה מה שמרן כותב? עכשיו תשימו לב, הם עשו את זה דווקא בחלק הזה, לא פה. למה פה זה יהיה בעיה? אם זה היה בצד של בצד הזה, זה הורס את הכנף. זה מה שאומר מרן. אם הגדיל שקוראים אורלי הזה הוא רחב, לא יטיל בו ציצית. למה? כי מאיפה אתה סופר את ה-6 סנטימטר? עכשיו בוא נראה כמה אצלנו, כמה סנטימטר אצלי זה יהיה זה. יש פה, אני מעריך בדיוק 5 סנטימטר, לא? 5 סנטימטר זה בערך הגודל הטוב והמצוין. כן? זה 5 סנטימטר לפה, 5 סנטימטר לפה, זה הכי מעודר שיכול להיות. כן? אז לכן, אומר מרן, אם הגדיל שקוראים אורליאזה, הוא רחב לא יטיל בו ציצית, ואם יטיל בו פסול, זה על כנפי בגדיהם, וזה לא נחשב מהבגד. זאת אומרת, אם החלק הזה היה יותר מ-6 סנטימטר, אז איפה תכניס את זה? אם תשים על זה, זה לא בסדר, כי זה לא חלק מהבגד. נכון הרב זוהר? זה חלק מהבגד? זה לא חלק מהבגד. זה ליופי, כן. זה ליופי. אני לא יודעת כמה זה יפה באמת. זה באמת יפה? לא, לא משהו. אז מה, אז תלבש תלית לא יפה מתחת לבגדים. אנחנו משתדלים שהתלית יהיה יפה. אבל זה שהיא מתחת לבגדים זה עניין אחר, אבל התלית היא צריכה להיות יפה. משום שזה בגד של מצווה. זה אלי ואנבאו, צריך להתנהל לפניו במצוות, תעשה מצוות יפות, אתה מבין? אבל עולהו לשיעור מלא קשר גודל ולהרחקת ג' אצבעות, כיוון שהנקב בתוך הבגד, כן? זאת אומרת, אבל זה כן נחשב, להניח על זה אי אפשר, אבל זה מצטרף לבגד להרחיק ממנו. היום אין לנו גם את הבעיה הזו. להניח עליו זה לא כנף. עכשיו הוא לא בכנף, איפה הוא? הרב אמר שיבוא לו ציצית עם 5 כנפות. אחרי 6-5 כנפות לבגד? לא, ודאי שלא. מה, אתה רוצה להגיד שזה עוד כנף כאילו? לא, זה לא נקרא כנף, ודאי שלא. אתה הרב יסביר את מה שהוא אמר עכשיו, בסוף. את מה שהוא אמר שאני אמרתי. אני אמרתי שעל זה, על הדבר הזה אי אפשר לשים ציצית. להכניס בתוכו ציצית וזה אי אפשר. אבל זה מצטרף לבגד, הרי יש מרחק מינימום. או מקסימום שאתה יכול לשים, זה מצטרף לבגד לגבי המרחק הזה. אתה יכול לעשות אחורה אפילו פה ממש בקרבת מקום, כן? למה? כי זה נחשב לחלק מהבגד. 6 סנטימטר מקסימום, 2 סנטימטר מינימום. זה המרחק של החור של הציצית. וטוב שימדוד שיעור קשר גודל בלא הגדיל. אומר המשנה ברורה, ואם הגדיל רחב 2 אצבעות או 3, יחתוך מקצתו. זאת אומרת, הדבר הזה, אומר המשנה ברורה, לא כדאי במינימום לספור אותו. במקסימום אתה יכול. במינימום לא כדאי.
במקסימום, לספור מפה שש אצבעות אתה יכול, אבל מינימום, יעני, זה אומר לעשות אותו פה, ממש קרוב, לא כדאי. כי בכל זאת, זה לא ממש חלק מהבגד. כדאי להרחיק את זה, כדי שיהיה ממש בצורה חיצוני. ויהיה תוך ג' אצבעות, אם מגדיל. זה במקסימום כן אפשר. עכשיו, המרן עובר להסביר לנו כמה ציציות צריכות להיות בתלית, לכתחילה ובדיעבד. כן? אתם איתי? מניין חוטי הציצית. בכל כנף, ארבעה כפולים. ארבע כפול שתיים? שמונה. עד היום זה נשאר שמונה בינתיים. ואם הוסיף, פסול. אם הוסיף עוד אחד, פסול. למה? צריך דווקא ארבע, לא יותר. ויחתוך ראשי הארבעה ויתחבם בכנף ויכפלם ואז יהיו שמונה. זאת אומרת, אל תכניס שתיים, ארוכים ארוכים ארוכים, תכניס אותם פנימה, תכניס פנימה, ותעשה אותם כביכול ארבע, שש, ואז תחתוך את האם, זה יהפך לך לשמונה. הבנתם? אתה יכול לקחת שניים ארוכים, שניים ארוכים, לקפל אותם, לקפל אותם, ואז יהיה לך ארבע מפה וארבע מפה, פה הם יהיו מחוברים, נכון? לקפל את השתיים, תקפל אותם כפול, זה יהיה ארבע מפה, ארבע פה, וארבע פה, שתיים ארוכים, תקפל אותם, כן, תקפל אותם שלוש פעמים, אז יהיה לך ארבע מפה וארבע מפה, ואחרי זה תחתוך, אחרי שהכנסת. בשעת ההכנסה לחור, צריך שיהיה ארבע מפה וארבע מפה. לא להכניס פחות ולחתוך אחר כך. אלא בשעת ההכנסה, עיקר, תזכרו, עיקר המצווה בהכנסה, על שם מצווה ציצית וכל הדברים האלה, צריכים להיות בשעת הכנסת הציציות. ארבע חוטים אתה מכניס אותם. ארבע חוטים, אתה מכניס אותם באותו רגע, בדיוק. לא. ואז תכניס, בדיוק. אתה צודק. אתה מזכיר לי תמיד את הבחור ההוא במסכת קידושין. סיפרתי לך. עם ה... הרי את מקודשת לי בפרוטה וחצי. אז יש ספק אם מקודשת. למה? האם הוא התכוון לקדוש אותה בפרוטה, בכל הפרוטה וחצי, או בפרוטה והחצי פרוטה מתנה, או התכוון לקדוש אותה בחצי פרוטה והפרוטה היא מתנה. הבנת? לספק. אז בא בעל תשובה, שומע ויכוחים, מה הבא? תן לו חמישה שקלים שיקדש אותה עוד פעם וגמרנו. טוב. ככה דעת מרן, זה הלכה פשוטה או ברורה. נכון, אמת. שתי קשרים. בדאורייתא, כמה קשרים מספיק בציצית מדאורייתא? מי יודע? מי הצדיק שיודע? הרב לירן. כמה קשרים מספיק מדאורייתא? יפה, אני אוהב אותו. הוא ממציא, הוא גם כל כך משוכנע בהמצאה שלו. איפה הגעת לארבע, נשמה? אתה רמז לך שהיית חסר לי. אתה מעורר בנו את ה... מדאורייתא, כתוב הוא קשרתם. שני קשרים זה נקרא קשר. קשר על קשר זה נקרא קשר. הכנסת את הציציות, קשרת אחד. אחד זה קשר או לא קשר? זה לא קשר. עוד קשר עליו, זהו, אמרנו. זה קשר מדאורייתא. אז אם אתה נמצא, לא יודע לקשור, לא יודע מה, זה מספיק. תעשה את זה לחתכילה. מה? כן, אין לו ברירה, מה יעשה מסכן? לא, ילבש, ילבש ויקיים. לא, הוא מדבר עכשיו, אחד נמצא במקום, אין לו יהודים, אין לו כלום, חוזר בתשובה. איפה עם המה? שלחו לו בדואר, מה זה בחייך, הוא בצ'יינה, זה לא בעיה. אתה אומר שישלחו לו כבר גם את ההוראות. אבל כל המספרים, י' כ' ו' כ' 7, 8, 11, 13, זה רק באיזה עוד מעט נגיע... שיש שיטה בפוסקים, וזו שיטה מאוד חשוב לדעת, שצריך שיהיה 24 סנטימטר רק בחוטים. אתם רואים את החוטים? יש שיטה שאומרת שרק בחוטים צריך שיהיה 24. תסתכלו בחוטים, פה, אתם רואים את הגודל, את הציציות? רק את הציציות. מפה עד לפה, צריך שיהיה... אצלי יש 24. למה? אני נתתי לאדם שהוא יודע הלכה, אמרתי לו תקשור, אל תשכח. למה? אני אגיד לכם למה. יש צדיקים... יש צדיקים וחסידים שנוהגים כמו הקשירה של הבן איש חי.
הבן איש חי אומר 11, 12, 7, 8, 11, 12, 7, 8, 11, 13, אבל בקשירה מיוחדת. למשל, למטה זה 3, 3, 1, אחרי זה 2, 3, 3, אחרי זה זה 3, 3, 3, 3, 2, ואחרי זה זה 3, 3, 3, 4, 3, 3. בקיצור, זה גונב לך את כל הפתיל, את כל האורך של הציצית זה גונב לך. הוא נהיה ארוך מאוד, תבין? בקושי נשאר לך מקום פה. ראיתי הרבה כאלה שמחמירים לעשות, כמו הבן איש חי, בקשירות פה, הם מחמירים לעשות בקשירות פה כמו הבן איש חי, אבל כשאתה מגיע לפה, לא נשאר להם פה 24 סנטימטר. אתה מבין? וזה יש כאלה פוסקים שאומרים שבדיעבד הטלית פסולה. הציצית פסולה בכלל. אז מה עדיף מקרה כזה? עדיף מקרה כזה, אז תעשה הכי קטן שאתה יכול. תעשה י' כ' ו' כ'. י' כ' ו' כ'. 10. בקשירה כזאת אפילו, כמו של האשכנזים, שלא לוקחת לך הרבה מהציצית, תעשה את זה כמה שיותר קטן, כי כל המספרים האלה זה רק מנהגים. זה לא הלכה, זה לא עיקר הדין. כל המספרים האלה זה רק מנהגים. האורך פה זה כבר הלכה. אתם מבינים? מה זה נקרא קשרים? חוטים? הקשר, מה שאני קורא זה זה. זה, לא, מה זה נקרא? זה לא נקרא חוטים? לא, יש מסבירים, אני יודע. יש מסבירים שמה שכתב מראה אורך החוטים, הוא התכוון רק על זה. לא, לא לפי הבן איש חי, עוד פעם. מרן כתב, תסתכלו בסעיף... הרב עובדיה רוצה ונמצא שצריך שיהיו שיעור כל אחד משמונת החוטים 24 סנטימטר. בדיוק. לא, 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 רק חוטים. חוטים, חוטים. בלי קשר. אומר, תראו מרן, מרן כותב ככה, אורך החוטים, אני הסברתי לכם שלמדנו את זה, אורך החוטים זה מפה. הרב, זה בן איש חי וזה הרב. הרב אמר שיש דעה שזה כולל הקשרים. נכון. עכשיו, בגלל שיש דעה שאומרת שהחוטים זה רק החלק הזה, בגלל שיש דעה שאומרת שאורך החוטים, מה שמרן כתב, אורך החוטים, י' ב' גודלים, זה רק זה, רק החוט הזה, לכתחילה צריך להחמיר. אז כל אחד יבדוק בבית, אני אומר לכם, אתם תמצאו הרבה ציציות שאין בהם... כן, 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 כן. הרבה ציציות שיש להם חוטים פחות מ-24 סנטימטר. אם החוטים האלה נפרמים קצת... מה אתם אומרים, בחוט הזה יש 24 סנטימטר? בחוט הכי קצר שלי. יש, יש 24 סנטימטר, כן. אבל יש מקום להקל, יש מקום להקל, מבחינת שלמשל שאומרים, אם נקרא לך פה, סתם דוגמה, אז פתאום הם מתחילים לספור מפה. אז אתה יכול גם להקל, אפילו אם... אם נקרא זה יותר קל. אם נקרא זה יותר קל. לכתחילה, הרב, אם בוא נגיד את זה, היה נמצא את זה פה סתם דוגמה, ולא היה נשאר לי 24 סנטים. נגיד עכשיו, במקום שיש לי פה 7, הייתי עושה 13, וזה במקום 24 סנטים נשאר 20 סנטים. אז ההיגיון אומר שאם שנקרא, אתה סופר מפה, אז למה אם עשיתי את הקשר עד לפה, אתה לא תספור מפה? יפה. בדיעבד, אנחנו סופרים על המנדה אמר שאומר משם סופרים. שאלה טובה שאלת. בדיעבד, הוא שואל שאלה, עוד מעט נלמד, אם נקרא ציצית אחת, נקראה. נכון? כמה המינימום שצריך לי שישאר מחוט, כדי שישאר חוט? כדי עניבה, כדי קשירת עניבה, יפה מאוד. מאיפה סופרים את קשירת עניבה? מפה? או מפה? מפה מי שסובר שזה מהצלחות. אתה מבין? יש בזה מחלוקת. יפה מאוד, יש בזה מחלוקת. אז אנחנו נראה בהמשך, הם איפה סופרים שנקרא? בדיעבד סומכים על הפוסקים שנקרא מפה. אבל זה לא פשוט. אז הוא שואל, למה בדיעבד אתה סומך על זה, ולכתחילה אתה סומך על זה? כי יש מחלוקת, כל דבר שיש מחלוקת. לכתחילה אני משתדל להדר ככל הפוסקים. לעשות הציצית מודרת עד הסוף. בדיעבד אני סמוך על הפוסקים שאומרים פה. שלוש מה? אז זה מישהו אמר לי פעם, אם לא היה אותך, היה צריך להמציא אותך. טוב. צריך לראות איפה נקרא, מה נקרא. זה לא פשוט. נמשיך הלאה. רק שתדעו שאם נקרא חוט... אם נקרא חוט, מעיקר הדין מותר לקשור לו חוט אחר בקשר עניבה. למשל, אם נקרא לך חוט פה, כן? אני פעם אחת קשרתי ציצית, נקראה לי הציצית. החוט הזה שקושרים, קשרתי, מתחתי פעם אחת, נקרא. לא קרה כלום. אתה פותח קצת החוט שנקרא לך, קושר אותו קשר עניבה לחוט שלך, ממשיך לקשור הלאה. זה נקרא עדיין אותו חוט. הבנתם?
כן. כן, נמשיך הלאה. כן, ייזהר לחתוך ראשי, ייקח, אומר מרן, סעיף י' ג', ייזהר לחתוך ראשי החוטים לעשותם שמונה קודם שיקרוך. שאם קרח אפילו חוליה אחת וקשר אותם קשר אחד ואחר כך התחן, פסול משום תעשה ולא מן העשוי. שהרי בפיסול עשה, אותו דבר לגבי הקריחות. אחרי הכנסה, אם הכניס, היה ארבע, הכניס ארבע חוטים, אבל לא חתך אותם מהצד הזה, כן? והתחיל לקרוך, ואחר כך גזר, תעשה ולא מן העשוי. מה זה תעשה ולא מן העשוי? העשייה שלך בהתחלה חייבת להיות העשייה הראשונית, צריכה להיות כהלכתה. יפה מאוד. אומר מרן, ייקח ארבעה חוטים מצד זה וארבעה מצד זה ויקשור שני פעמים זה על גב זה, ואחר כך יקרוך חוט ארוך סביב השבעה קצת כריחות. ראיתם המרן כתב? קצת כריחות. הוא לא אמר כמה. שמעתם? הוא לא אמר כמה. עכשיו אנחנו לומדים איך קושרים ציצית. אם תרצו בלי נדר אולי נלמד אתכם גם, זה לא, ממש קל, קל, קל לקשור ציצית לבד. קל מאוד. כן? באמת? אז ניתן לך תעודה אחרי השיעור שאתה יודע לעשות ציצית. וקושר שני פעמים, זה על גב זה, יראו אותו באינטר, יגידו, ביבי זה בן אדם הזה שם שכל הזמן... עוד מעט, תסובב את המצלמה, הרב זוהר יצלם, שיראו על מי מדובר. וקושר שני פעמים זה על גב זה, וחוזר וקורך, וכן יעשה עד שישלים חמש קשרים כפולים וארבע אווירים ביניהם מלאים קריחות. אין שיעור לקריחות, רק שיהיו כל הכרוך והקשרים רוחב ארבעה גודלים, והענף שמונה גודלים. פה עכשיו זה סותר את מה שאמרנו בהתחלה. שמונה גודלים כמה זה? שמונה כפול שתיים. תספורידו את הידיים, תספורו, אם אין ברגליים גם, נוריד נעליים, נספור עם האצבעות של הרגליים. מה קורה? נו? שמונה כפול שתיים כמה זה? 16. ועוד 4 כפול 2 זה 8. 16 ועוד 8 כמה זה? 24. פה משמע, תעשו איתי חשבון, אתם לא ערניים. אומר מרן בסיכומו של עניין, רק שיהיו כל הכרוך והקשרים. מה זה הכרוך והקשרים? החלק הזה, כן? הכרוך והקשרים, זה. זה כרוך וקשרים. כמה קשרים צריך להיות לי פה? 10. 5 כפול 2, תבואו בואו נספור, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 קשרים כפול 2, כל קשר זה 2, יוצא לי בסיכומו של עניין, 10 קשרים, זה מה שצריך להיות פה בזה. אז זה אומר מרן, כן? וכן יעשה עד שישלים לחמש קשרים כפולים, וארבע אווירים ביניהם מלאים כריחות. בסיכומו של עניין, רק אומר לך מרן, תעשה לי טובה, לא מעניין אותי מה תעשה שם. רק שיהיו כל הכרוך והקשרים רוחב ארבעה גודלים. כמה זה ארבעה גודלים? 8 סנטימטר. זה אומר מרן, כמה יהיה מינימום? 8 סנטימטר. והענף, זה הענף, גודל 8 גודלים, 16 סנטימטר. זה המינימום. מפה מרן, נכון, יפה הרב שרון, שהאורך, אז יש באמת, נראה לכאורה סתירה במרן, יש מחלוקת מה העיקר, האם פה או שם. בכל מקום, לך תחילה אנחנו נוהגים שכבר פה יהיה 24 סנטימטר. בדיעבד, אם אין לך 24 סנטימטר, אתה יכול לספור את זה גם. הוא אמר, החוטים צריכים להיות 24 סנטימטר. אז זהו, אמרתי לך, שם, איך? זה בא להסביר את מרן הקודם. האמת שנראה שאתה צודק רבי אברהם, אבל מכל מקום לכתחילה כדאי בכל מקרה לצאת אני בא דקולי אלמה. לכם רבותיי היקרים, אתם יודעים מה, אולי בוא נסיים רק את מרן, ואם יאריך את ציציות יראה ששלישו יהיה גדיל ושני חלקים ענף.
זאת אומרת, אם עשה את הציציות יותר ארוך ממה שצריך לעשות, שני שליש ושליש. זה הגודל האופטימלי. קשה מאוד לעמוד בזה. גם אני נתתי את זה לאחד כביכול שהוא מומחה לעשות, אני לא רואה שהוא עשה פה שני שליש ושליש. נראה לכם? יכול להיות בעצם. זה נראה שני שליש ושליש, פה יש שליש. אפשר לדעת, מה הבעיה? אפשר לעשות ככה. אפשר לעשות ככה. ועל זה עוד אחד. ככה. כמעט, חלק, אתה הבנת שני שליש ושליש? שהציצית תהיה כפולה מזה. אז 24 סנטים או שזה שני שליש ושליש? אז זהו, אז אמרנו, יש בזה סתירה כביכול במרן. אז זה הכל 24, זה לא סתירה. אולי אני אסביר את הסתירה, אבל לא סתירה. אמרתי, לכתחילה כשכתוב החוטים, משמע שהחוטים אחרי הקשירה. ככה יש כאלה שהבינו במרן. במרן. אבל אחרי שרואים פה את מרן, אחרי שרואים את מרן פה, נראה יותר שכוונתו באמת, כמו שאמרנו בהתחלה, שה-24 סנטימטר צריך להיות מפה, אבל עוד פעם, גם כן, לכתחילה כדאי שיהיה פה 24. מה? כן, יש פוסקים. אני כרגע לא זוכר את השמות שלהם, אבל יש פוסקים כאלה. זה לא מכאן 24. כן. כן, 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 כן. בקיצור, אומר מרן, עכשיו נמשיך בעוד לנגמר הסעיף, ונוהגים לכרוך באוויר ראשון 7 כריכות, ובשני 9, ובשלישי 11, וברביעי 13, שעולים כולם 40, כמניין... למה 9? לא יכול להיות 40, גם את 10. למה 9? מה? גם את 10 לא יכול להיות 40. 40 חסים אחת. טל. 7, 9, זה 16. 11 זה 25. למה? 27. ברביעי 13, 40, מה אתה רוצה? לא קרה, אם שרפת קצת מהגז של... 40 עותק שלי. אכתוב עוד פעם. 7, 9, ו-11, ו-13. 15, סבירה, 15, ועוד 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, 7, 8, לא, פה כתוב, אבל לא. פה כתוב 7-9, מה לעשות? אתה, אין לך שולחן ערוך ואתה אומר לי מה כתוב? בסדר, בשולחן ערוך לא כתוב. נוהגי, אבל... מרן כתב 7-9, בסוף 40. אז אתה לא יכול להגיד 8 באמצע, כי לא יצא לו 40. לא. הנה חינה, אנחנו לא נוהגים ככה. אנחנו נוהגים 7-8, 11-13. אתה צודק. אנחנו נוהגים ככה, 7, 8, 11, 13. אבל בשולחן ערוך כתוב ככה. אבל זה לא מעלה, יש אשכנזים עושים י' ק' ו' ק'. כל אחד יעשה מה שהוא רוצה. זה, אין בזה מספרים להלכה, אין בזה שום עניין. אמרתי לכם, אם מישהו יש לו ציצית קטנה, ציצית קטנה, ואין לו יעני מספיק מקום לכל הזה, שיעשה קשר, שני קשרים בזה, ויקשור. שני שליש ושליש מספיק. כי מעיקר הדין אמרנו, מדין תורה, מספיק. קשר אחד, באמת, סיבוב, קשר, שני קשרים ועוד קריחה, שתיים וזהו. מה זה הקשר? קשר שתיים ושתיים וקושר אותם? כן. ואם השם הם 40 ונהגו לעשות בסוף כל חוט קשר כדי שיעמוד בשזירתו. מה שאמרנו פה בסוף, לעשות פה בסיום כל ציצית וציצית, זה קשר למעלה. אתם רואים, היום ברוך השם הציציות די טובות, אני רואה שהן לא נפרמות. אולי אחרי כביסה הם התחילו להיפרם. אבל אם יודעים, זהו, אם אתה עושה את זה ביד או בצורה, אם עוטף את זה בנייר כסף בשעת המחורת כביסה... כמו שמישהו הציע, לשים את זה בציפית, נגיד, של תרית, ואז תסוגר את זה, ואז בעצם אתה מחבס, וזה לא משתמשם בתוף של המחורת. טוב, אני לא לוקח סיכונים, הוא אומר להכין את זה בציפית, בכל מקרה... טוב, אני רק... כן? יש חיוב מדדים שהגדיל, הוא יהיה תמיד גדיל. מה? לא. זאת אומרת, כי כשאני קושר את הציצית, הרי אנחנו צריכים להפריד את זה עם זה, להחזיר את הארוך, ואיתו לקרוך, ועוד פעם לקשור, ולתמיד לדעת מי זה מצד ימין, צריך לעשות סימנים, נכון? הרב ילמד, אז זה בסדר. אבל אני חייב את הגדיל הזה תמיד להשתמש בו? כן. מלדין? כן. ואם לא עשיתי ככה, הציצית פסולה? איך, החלפת למח אחד אחר? כן. איך יכול להיות? יש לי שני ארוכים. אז יצא לך אחד, שני ארוכים יש לך? חוט אחד שעובר אל כולם. הוא חייב לעבור. כן, כן. ואם הוא לא עבר, זה
אני לא, לא, לא יודע להגיד לכם אם זה פסול או לא, אבל זה לא טוב לך תחילה, ודאי זה לא טוב. בסדר? כן, אומר מרן, ויש אומרים, עוד מעט עכשיו אני אסביר לכם, זה קל מאוד להסביר איך עושים ציצית, ממש פשוט מאוד. יש אומרים שצריך לדקדק שיתלה הציציות לאורך הטלית, דבעינה שתהיה נוטפת על הקרן, ואם היה ברוחבו, לא נוטף, כן? שהרי כלפי קרקע היה תלוי. ואם, יש אומרים שאין לתת שום בגד בנגבי הטלית שמכניסים בה הציציות ויש מתירים, וכן נוהג. עכשיו, זה פה. אתם רואים? תסתכלו איפה הציצית שלי. רואים אותה? לאן היא הולכת? זה כלפי מטה, זה כלפי מטה, וזה כלפי הצידה. ככה, תראו. הציצית עומדת ככה. עומדת ככה. אם היא מונחת לכיוון הרוחב, כן? כמו שאומר מרן, שתהיו לאור, סליחה. אורך הטלית. מה הכוונה לאורך הטלית? לכיוון האורך. לכיוון האורך, לא לכיוון הרוחב. זה אורך, זה אורך וזה רוחב. מרן אומר, אתה צריך שהציצית תהיה נמצאת ככה, לכיוון הזה. כן. זה לא נקרא לכיוון הרוחב. היא נקראת עכשיו מאוזנת, לא מאונחת, אבל זה לכיוון קו האורך. לכיוון קו האורך. זה קו האורך. למה? עכשיו זה נקרא שזה נוטף על הקרן. זה נקרא נוטף על הקרן. עכשיו הציצית מונחת בצורה כזו שהיא נוטפת על הקרן. אבל אם היא מונחת פה, זה לא נוטף על הקרן, אלא זה לא נוטף על הקרן, אלא זה כלפי הרצפה. כן, ככה צריך להיות. לא מעכב, בדיעבד לא מעכב. לא, למה לא? אם אתה קושר, תלוי איזה קשר עשית. יש כאלה שלא יודעים לקשור, הם משאירים פה רוחב ארוך. רוחב עד הכנף, אבל בצורה, תראו איך עשה אצלי, שזה מקופל. אתם מבין? ככה שאם אני משאיר את הציצית לכיוון הזה, היא תישאר ככה. הבנתם? אם אני עושה עכשיו את ההפרש הזה, את ההפרש הזה פה, החיצוני, אני עושה אותו ארוך מדי, אז תמיד זה ייפול לכיוון מטה. וזה לא טוב. לכן, כשעושים את הקשר, עושים את הקשר הראשוני בצורה קצרה כמה שיותר, כדי שזה יהיה תפוס על הקרן בצורה הדוקה, ככה שאני אוכל להתפיס את זה לצד המאוזן ולא לצד הצד ולא לצד מטה. בדיעבד זה בסדר. כן. עוד פעם, אם אתה תעשה את הקשירה בצורה כזאת, לא תהיה לך בעיה. לא יוצא, הנה, זה נשאר ככה כל הזמן. אם אתה עושה את הקשירה, בכוונה, מי שעשה לי את זה, שהוא בקיא בעניין, הוא עשה לי את זה קצר, אתה רואה? אני לא, זה לא, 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 לא מספיק רחב כדי לתפוס את כל, את כל הזווית. אז אני צריך להשאיר 2 סנטימטר, 3 סנטימטר, להדק 3 סנטימטר מאחור. כן. שיתפס על הפינה, זה מה שאומר מרן. עכשיו גם בתלית גדול אותו דבר, נכון? אותו דבר, מה ההבדל? תלית גדול, תלית קטן. עוד פעם. אתה לא מפחד, יאלי? אני כבר מפחד בשבילך. יש אומרים שצריך לדקדק שיתלי הציציות לאורך הטלית. דבעינן שתהיה נוטפת על הקרן. תלוי על הקרן. ראיתם איך זה תלוי? שמתם לב? תסתכלו עכשיו על הקרן. איפה הקרן פה? זה הקרן, נכון? זה קרן? קרנות המזבח, נכון? זה קרן. איך במגרש כדורגל שאתם מרים, איפה אתם מרים את הקרן? זה הקרן. תחשוש שאולי ככה תתעוררו קצת. מגרש כדורגל, אתה הולך, שאומרים לך, תרים קרן. איפה אתה מרים קרן? אתה שם את הכדור בצד, נכון? ואתה בועט לכיוון? אז פה זה הקרן. אז אומר מרן, צריך שיהיה נוטף על הקרן. אם זה נמצא הצידה, כמו אצלי עכשיו, זה הצידה, ואני עכשיו הולך עם הציצית כלפי מטה, אז יוצא שהיא נוטפת על הקרן. נוטף. יפה מאוד. יש אומרים, דיין לתת שום בגד, רק כדורגל התעוררתם אני רואה, ברוך השם.
יש אומרים שאין לתת שום בגד בנקבי הטלית שמכניסים בה הציציות, ויש מתירים וכן נהגו. אני יודע אם אתה רוצה לתלות פה עכשיו איזה מטפחת על החור. אתה מבין? אתה רוצה, לא, לתלות שם את המטפחת של האב. פעם היו המבוגרים הולכים עם מטפחות מבד, אתה זוכר? היום צריך המטפחת, מכניס את החזרה לכיס. פעם ככה זה היה. אז אתה רוצה עכשיו לדחוף שם איזה מטפחת, משהו בתוך החור הזה שיתפוס לך, מכר הדין יהיה לזה, אבל היום ברוך השם אנחנו לא צריכים את זה, יש לנו מספיק כיסים. יש כיסים לשים טישו, אתה רוצה לשים את זה על החור של הציצית? לא יפה, יהיה ביזור. שים את זה בכיס. אז היום יש לנו ברוך השם מספיק כיסים. אתה רואה? תלות מברגים? זה מה שיש לעשות בציצית? מותר, מותר, אבל זה לא מכובד. מעיקר הדין מותר. זה מה שאומר מרן. להשתמש בנקב הזה לדברים אחרים, יש מתירים וכן נהגו. נהגו להקל בזה. טוב, עכשיו אולי אני אלמד אתכם כמה דקות איך קושרים ציצית. זה דבר קל ופשוט, שימו לב. ציצית בעצם עשויה, אני אפתח פה שני קשרים. נעשה איתכם דוגמה. שיעור זה. אתה מכניס שתי הציציות. אני מסביר פעם אחת וזהו. מי שלא ילמד, יצטרך לתת את זה למישהו שיעשה לו. נגיד זה הגדיל הגדול. בכל ציצית שקונים, אחד רחב, גדול, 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 והשלושה אחרים קצרים. מכניסים את זה לנקב, מכניסים את זה לנקב של הציצית, ומבדים שזה מגיע ישר. אנחנו לא רוצים שבסופו של הציצית אחד יהיה רחב, אחד יהיה עקום. תמיד אנחנו שומרים לבדוק ששני הצדדים מחוברים בצורה יפה וסופי. הכנסנו את זה לציצית. ששבע יהיו ישרים ואחד יהיה ארוך. בדיוק. שבעה חוטים יהיו רחבים, ישבים ואחד יהיה ארוך. עכשיו שימו לב. תמיד קושרים ציצית, אנחנו רוצים שיהיה לנו הבדל מי הארבע שפה ומי הארבע ששם. אנחנו לא רוצים שהארבע יתערבבו זה לזה, כי תהיה לנו בעיה אחרי זה אם תיקרא הציצית שלא נדע מאיזה צד זה נקרא. אז תמיד כדי שיהיה לי סימן, מתי אני נכנס לבעיה? עכשיו אני עושה שני קשרים ראשונים, אני קושר שתי קשרים בהתחלה, אחד, כן, בשם מצווה ציצית, קושר. עוד אחד, תמיד, אם פעם הראשונה עשיתי קשירה מצד ימין על צד שמאל, פעם שנייה אני אעשה מצד שמאל לצד ימין, כדי שהארבעה יהיו בסופו של דבר שווים. אם כל פעם אני אקח ימין ויקשור על שמאל, אז אחד מהם יהיה קצר יותר, כי הוא כל הזמן הקושר. אז פעם אחת אני עושה את הצד הזה, פעם אחת אני עושה את הצד הזה. כן? עכשיו אני קושר את הצד הזה, ונותן קשירה לשם מצוות ציצית. עכשיו אני לוקח את הגדיל הארוך, ומתחיל גלגל. נגיד כמנהג הספרדים, 7, 8, 11, 13, להפריד אותם. או, איך אני מפריד אותם? אם אני אתחיל עכשיו לקשור, אני כבר, הם יתערבבו לי כל השמונה, שבעה, אני לא יודע מי לצד הזה ומי לצד הזה. אז אני לוקח את הארבע האלה, עושה להם קשר, ככה. טבעת למעלה, קושר אותם, ככה תמיד יהיה לי סימן לארבעה האלה. אז אני עכשיו לוקח את הטלית, תמיד אני אומר לשם מצוות ציצית. כל פעם שעושים את הקשר? לא חובה, אבל כדאי, מה אכפת לך? עכשיו, האשכנזים נהגו לעשות גלגול. האשכנזים נהגו לעשות ככה. ככה. אחד. זה עוד לא סיבוב, כן? אחד. שתיים. שלוש. למה? גלגול פשוט וקל, בלי שום בעיה. לא חשוב. זה המנהג של האשכנזים, יש כאלה, ניוט, כי וו, כי כל, זה כבר לא משנה. אבל זה הקשירה של האשכנזים. הספרדים נהגו לעשות קשר אחר. קשר לולה, מה שקוראים, פשוט מאוד. תסתכלו, קל ופשוט. לוקח את החוט, החוט הארוך, ועושה ככה. אחד. שתיים. הוא מתחבר, השני כבר מתחבר. יותר קל במקרה הזה, כי הקשר תופס לך אותו שלא יברח. שתיים. זה הארוך אבל, זה הארוך. שלוש. כן, הנה יש לי כבר שלוש, שבע, שני קשרים, עשיתי שבע, קושר, עוד פעם, יש לי פה את הסימן של הארבע הקודמים, אני יודע עכשיו קושר לשם מצוות ציצית, קושר אחד, קושר את השני, עוד פעם, שבע, עכשיו עושה שמונה פעמים, שני קשרים, 11 פעמים, שני קשרים, 13 פעמים, שני קשרים.
קל ופשוט. בסדר? ברור, קל מאוד. שני, מתחיל, מכניס בהתחלה. אבל הסימנים תזכרו תמיד. למה? רוב מי שעושה ציצית בהתחלה, הוא מאבד את הסימנים האלה, הוא שוכח את הסימנים האלה. זה לא קריטי. זה לא כל כך חשוב לזכור את הארבע שהיו בצד ימין ואת הארבע שהיו בצד שמאל. זה לא מעכב. כי תכלס יש לי פה שמונה, זה לא מעניין. אם יקרה, למשל, יקראו לי שתיים, אחד מפה, אם יקרה לי אחד מפה ואחד מפה, אז זה בעיה. אז אני אהיה בבעיה. אם יקראו לי שתיים ככה, שניים מאותו צד לא יהיה לי בעיה, אבל אם יקרה לי שניים משני צדדים יהיה לי בעיה, למה? כי יכול להיות שזה אותו חוט. כי אם כל חוט כזה הוא בעצם כל שניים כאלה זה חוט אחד שהלך ככה, נכון? אם נקרא לך אחד מפה ואחד מהצד הזה ואתה לא יודע, אתה מבין? עכשיו אם יש לך את הסימון, אני מדבר על פה, אני מדבר על הצד הזה, זה הכוונה. שאם באמת היה לך, נקרא לך ציצית, במקרה כזה אתה לא תוכל להבדיל. לכן תאר לך אם אני רואה מה למעלה רואים. לכן מקרה כזה תביט את זה. אמרתי לכם, אתם ברוך השם, לא, מי שלא יודע ייתן את זה למישהו, יש אברכים שעושים את זה, נותנים להם 15 שקלים. לפי דעתי זה גם לתמוך בעניים. מה? לעזור להם זה מצווה גדולה. עכשיו נקצה קצת חיים, קצת חיים. עכשיו במיוחד מי שלומד חפץ חיים צריך ללמוד להצלחת החיילים. מי האיש שחפץ חיים אוהב ימים לראות טוב, נכון? נצור לשונך מרע ושפתיך מדבר מרמה. אז עכשיו אנחנו הם עושים מוסרים נפש בעדנו, אנחנו יכולים את הזכויות של החפץ חיים שלנו של שמירת הלשון להעביר בשבילהם, שישם יוסיף להם חיים אלף פעמים. כן. אומר חפץ חיים, עמוד רש סמך, אנחנו מסיימים כל ספר חפץ חיים. כל ספר חפץ חיים, פעם ראשונה בחיים שלכם בדרך שמסיימים אותו, אה? אל תתחיל איתי. למדת פעם את כל החפץ חיים? כן, למדת? לא את הקיצורים. ספר חפץ חיים. הכל לשון הרע רכילות, נכון? לשון הרע סיימנו מזמן, עכשיו אנחנו בהלכות רכילות. אומר החפץ חיים. לפעמים יצוין, אל תדאגו, אנחנו לא רק שמסיימים, אנחנו מיד מתחילים מההתחלה עוד פעם. כדי לרענן לנו את הזיכרון, כמה עבירות דאורייתא בן אדם עובר כשהוא מדבר לשון הרע. במיוחד בתקופה של בחירות. לפעמים יצוין שמותר לגלות למשודח, אנחנו עדיין בענייני שידוחים. עכשיו עוד פעם, תיקחו את השידוחים לכל הנושאים האחרים. שותפים בדירה, אדם שסוחר דירה מחברו, שותפים בחנות, שותפים בעסק. כל דבר שיש קשר בין שני אנשים, השאלה הזו, האם מותר לספר או אסור לספר. כגון שהוא יודע שהמשודחת יש לה מחלה פנימית, אבל אינה גלויה לכל, והחתן אינו יודע מזה. כן? מותר לספר לו. אבל אמרנו, איזה מחלה? כל המחלה אשר שמתי במצרים. איזה מחלה? מחלה, אני יודע, מחלה, אבל מחלה הגיונית, שגם תפריע לחתן בחיי הנישואין. אם יש לה אקזמה ברגליים, אני לא צוחק. אם יש לה איזה אקזמה ברגליים, צריך לספר לחתן? אקזמה ברגליים? מה, לא נראה לי, מה זה? אתה מתחתן עם הרגליים שלה? מה זה? לא, אבל התרגזי זה יכול להיות, אבל לא אקזמה. מה, זה מגרד לה קצת באצבעות הרגליים, בחייך. אקזמה כזה, אתה יודע, סבים משחה וזה... אתה צוחק? אתה צוחק, אבל תשמע, זה נשמע מוזר, אבל לא צריך לספר את זה, אתן דוגמה, כן? לא צריך לספר את זה, למה? שאלו אותי, אם בחורה הורידה שערות בלייזר בפנים, מותר לאישה לגלח את הזקן? בסכין? אבל יש כאלה עם זקן. מי שיש זקן, מותר לו להוריד איתה עם סכין או אסור? יש אישה, פתאום גדל איזה שערה פה, היא רוצה לקחת סכין גילוח להוריד, מותר או אסור?
מותר להוריד עם זה. לא תשחית פעץ איזה קנה אחד, זה דווקא על גבר, על אישה לא נאמר. עכשיו, השאלה היא ככה, השאלה היא, אם אישה עשתה את זה, הלכה ללייזר, היום הבנתי הולכים ללייזר, מורידים שערות, והיה כלא היה, נעלם. אתה מבין? אבל מה הבעיה? דעקה, ש... או בעצם השאלה הייתה אחרת. השאלה הייתה על אישה שהיה לה, לא עליכם, אף חביר, משהו רציני. הלכה ועשתה ניתוח אף. עשתה ניתוח אף. לא, מדובר על חרדים, הבעל לא יודע מה זה ניתוח אף. רואה, אתה מוצאת חן בעיניו, אין בעיה, איתה אין בעיה, אף שלה לא יגדל עכשיו. יישאר אותו דבר. הבעיה שיצאו הילדים, פתאום יראה איזה ילד, חביבי גם יצא עם האף בכיוון האמא, אתה מבין? אז פה, אתם צוחקים? שאלה, האם מותר... האם מותר לספר ל... כן, כן. בחורה שעשתה ניתוח אף, האם היא חייבת להגיד למשודח שהיא עשתה ניתוח אף? אה? אתה היית רוצה להתחתן שהילד שלך פתאום יצא איזה... זה... זה... מה אתה חושב שאם עשתה ניתוח, הילד שלה יצא בצורה של הניתוח? הוא יצא בצורה הקודמת. אז בואו תפתח לנו עכשיו קליניקה לניתוחים. זה לא... הבעל אולי לא רוצה את זה. אני לא צוחק איתכם. אתה לא מתחתן בגלל דבר כזה? הרב עמרם. אני שואל. עכשיו, אשתך נגיד באה וספר איתך לפני החתונה, תשמע, היה לי אף בכיוון הר סיני. מה אתה אומר? ראיתי אותו, זה... כמה... היו הרבה רופאים צריכים כדי לתקן אותו, לשפץ אותו. היית לוקח אותה? לא בטוח. אולי כן, אולי לא. עכשיו, אחרי שהתחתנת, אתה חכם, אתה יודע שהפרצוף לא משנה, שהאישיות שלה משנה. אבל לא כל בחור צעיר שמסתכל על המראה החיצוני, הוא מעוניין בכך. אני חושב שצריך לספר. אני חושב שהיא צריכה לספר. גם מצד הייתם נקיים. אפילו אם תגיד, אולי לא, אולי כן, מה נפקא מינה, אף גם ככה נשאר כמות שהוא, לא תשתנה, כן תשתנה, מה ילדים, לא ילדים. תיין, אבל לא, לא, זה נראה לי מוזר מאוד שהבעל אחרי החתונה יגלה שכביכול קצת רימו אותו. עדיף להיכנס לחתונה בצורה יותר קלה, בלי כל מיני אכבעות של דברים. אם לא ירצה, לא ירצה, מה נעשה? אומר חפץ חיים, אך צריך שיזהר, שישלמו בזה הפרטים הנזכרים לעיל. הכוונה היא כמובן, כמובן, לא להוסיף. אם אתה יודע, אם אדם יודע על מחלה למשל. דוגמה אני אתן לכם, מחלת האפילפסיה, נפילה, לא עליכם. עכשיו, זה מחלה קשה מאוד. פעם היא הייתה קשה מאוד, היום היא לא כל כך קשה. שחבר שמת מזה, מה זה מגיע? מה? הוא לפני כמה זמן? חמש שנים, שש שנים. טוב שאתה אומר את זה. היום אני יודע שיש כדורים שמאוד מאוד עוזרים לזה, שכמעט מונים את ההתקפים האלה. יש כדורים שכמעט מונים את זה אפילו לחלוטין. אם אדם לא עובר איזה משבר רציני של לחץ וזה, אפילו יכול בלי התקף. היום ברוך השם, הטכנולוגיה מאוד השתפרה. אתה מבין? אז אם יש אישה כזו, צריך לספר את זה לחתן, אין ספק. צריך לחווה. אבל גם אם אתה הולך לספר, אל תגיד יש לה נפילות, מחלת הנפילה. תגיד, יש לה את המחלה ותחת, היא בטיפול כל הזמן. זאת אומרת, אל תגיד, היה לה את מחלת הנפילה והיא נפלה או לא נפלה, אתה לא יודע, אל תחליט. תגיד, אני יודע שיש לה את הסוג של המחלה הזאת, היא מטופלת בכדורים, עד כמה זה גרוע או לא גרוע, אני לא יודע. נכון, יש בזה בהריונות, אבל עוד פעם, אתה צריך לדעת כל מקרה לגופו. מה עם הקטע של התורשתי הרב? זה גם יכול להיות תורשתי, עכשיו... אני לא יודע אם זה תורשתי, אני לא יודע אם זה תורשתי. אתה רופא? לא, אני שאלתי, אם זה תורשתי... אז תשאל אם זה תורשתי, אל תגיד מה עם המעניין של תורשתי, תשאל אם זה תורשתי. תיגש לרופא, תשאל אם תורשתי. אתה צודק, יכול להיות שכן, לא נראה לי, אבל עוד פעם, להחליט לבד, צריך מאוד מאוד להיזהר בזה. מאוד להיזהר בזה, מדובר פה לפעמים... בפיקוח נפש. ילדה, בחורה כזו שעומדת לפני שידוך והורסים לו שידוך בגלל זה, השם ירחם איפה היא תגיע. צריך מאוד להיזהר בזה. אומר הזה, ואם לא ידע את הדבר מעצמו, רק שמע מאחרים, אין לו לגלות. זה חשוב מאוד. שמעתי שיש לו מחלת הנפילה. איך אתה יודע שזה אמת? האמת, האמת, כי באופן שהוא משאר שהחתן לא יעשה דין לעצמו לבטל השידוך, רק שיחוש ויחקור את זה היטב. או, יפה מאוד רבי אברהם. זה מה שמדייק החפץ חיים. הוא אומר, אתה צריך להגיד לחתן בצורה כזו, שמעתי שיש, אל תאמין למה ששמעתי, יכול להיות שזה שקר גמור, אבל תעשה לי טובה, תבדוק את זה. אתה מבין? כמו שלמדנו תמיד. עדיף לא
לחוש מי הבעיה, כמו שאומרת הגמרא. מי סופר לך לשון הרע, הוא מתכנן לעשות כך וכך. לקבל, אל תקבל. לחוש מי הבעיה. לחשוש שמה זה יקרה, אתה חייב לחשוש. החתן, כמו כל יהודי, צריך לבדוק מה קורה. אבל יותר מזה אסור לך להוסיף. ומה שיש כן להוסיף, שבמוצא שבת, בעזרת השם, מי שלא בא בשבוע שעבר, רשמו אותו למעלה. הקדוש ברוך הוא בא ושאל על כל אחד ואחד, מדוע לא בא. אז אני מזכיר לכם, בשבוע, יום מוצא שבת, איש בא להיעדר.